טוב, אז אני לא אכפור לכם יותר מדי, אבל מי שבלאבים שלי כבר יודע כנראה את רוב ההגדרות. על הג'נרל לא הייתי יושב יותר מדי, אבל מה שכן הייתי אומר לכם זה באנימי הילייט קולור, לדעתי עדיף צהוב. יש אנשים ששמים סגול, אבל בשבילי זה צהוב. הסנס שלי 0.297 על 800 dpi, שני אלה דיפולט על 1, רו אינפוט באפר אתם רוצים לשים אלון, מפה אני שם על רוטייט, הגודל מפה שלי על הכי גדול 1.2, המינימום זום שלי 0.6, והדם אישית אני שם בגלל שיש מצבים שהאנמי מאחורי קיר, ואם אתם פוגעים לו אדשוט בראש, אז אף לו דם מהראש ואתם יכולים לראות שבאמת פגעתם בו, וגם את זה אתם יכולים להעתיק פה למעלה. שוב, הייתי אומר לכם לשים אוטו-קוויפ פריוריטייז, זה אומר שאחרי שלמשל הרמתם אורב, תצא, שמתם פלנט, כל הדברים האלה, זה ישים לכם את הנשק הכי חזק שלכם כרגע שיש לכם ביד. אז זה חשוב, שלא יוציא לכם בטעות פיסטול במקום נשק או נייף. עכשיו קרוסרים, אני שמרתי כאן את הקרוסרים שהיה לי נוח איתם, שזה אומר קרוסרים ששיחקתי איתם כמה חודשים לפחות. זה קרוסר ששיחקתי אותו על רז אחר, פעם מי שזוכר, ששיחקתי על 1600, זה ההגדרות שלו. יש לכם גם את הקרוסר הזה, בעיקרון אתם יכולים לחפש את הקרוסר של אוסונה, לשים Outline Capacity על 0.85 וזה זה, יש לי את הקרוסר הזה של FNS. בייסיק הלבן הוא משתנה לנקודה כששמים ADS. יש לה קרוסר נקודה, האמת שזה קרוסר שאני לא משתמש בו. עכשיו שאנחנו עוברים לוידאו, כמובן תשימו על פול סקרין, זה ייתן לכם יותר FPS מאשר צחקו על הווינדאוד. ברזולוציה אני משחק רוב הזמן על פול HD, הייתה תקופה ששיחקתי על 1600, לטרבוקס פיל לא משנה. הלימיט FPS אני אוהב לשים, מהסיבה שפשוט המחשב שלי מתאמץ פחות כשאני לא באמת צריך את ה-FPS הזה. למשל כשאנחנו בלובי מחכים למשחק, זה רץ על 60 FPS וזה מספיק בשבילי. גם אלה, כשהמשחק סגור, ברקע, אני בגוג, לא משנה מה, אני לא צריך שהמשחק ישתמש ב-FPS והמחשב יתאמץ. הנווידיה רפלקס לואו לייטנסי, מאוד חשוב שתשימו על און ובוסט. גרפיקס קואליטי, מולטי ת'רדד תמיד און, כל אלה לואו או מדיום, וינייט ויסינק אוף, אין סיבה שזה יהיה דלוק אצלכם. טוב, הגענו לאנטי אליאסינג ואנטי סטרופיק, אתם שמים או כפול 2 או כפול 4 ואנטי סטרופיק מ-1 עד 8 אתם בסדר, 16 אין צורך. אימפרוב קלריטי, חרטה לשים את זה אוף, שרפנינג און, הדמויות הרבה יותר ברורות לי ככה, שלושת אלה אוף, אתם לא צריכים שזה יאכל לכם סתם FPS. סטאצ, אני שמתי רק FPS על טקסט, כל השאר מחובה. האודיו שלי עד הסוף כשאני משחק, אין פה להסביר יותר מדי, הוויס אובר החלשתי אותו. הווידאו ווליום זה כשאתם רואים סקינים ודברים כאלה, טיביתי את המוזיקה של המשחק, האג'נט סלקט מיוזיק. רגע, למה זה פה? לא צריך. מסומן, סטריאו, מאוד חשוב לסמן. זה ההגדרה היחידה שהייתי אומר לכם, תשימו. וויס שיט, תבחרו פה את המיקרופון שלכם עוד דיפולט. זה העוצמה שאני שומע אנשים, אני מגביר את עצמי עד הסוף ומוריד את הסנסיטיביטי הכי נמוך כדי שזה יתפוס כשאני מדבר תמיד. יש לכם פארטי וויס שיט און חשוב, שתשמעו את הטימייטס, גם זה פוש טו טוק ולא אוטומטיק, שלא ישמעו כל מילה שאתם אומרים עכשיו, אתם לא רוצים את זה. וטים וויס שיט און. וויס אובר. כל זה און, אהבתי אייג'נט פלייבור, מוציא אותי מריכוז. טוב, בעיקרון חברים, אני מקווה שעברתי על הכל. מקווה שזה ענה על כל השאלות שלכם, כל מה שרציתם לדעת. מאוד יעזור לערוץ מי שאהב את הסרטון, לשים לייק, תגובה, אפילו לשתף את הסרטון. כל הדברים האלה בעצם יקדמו את הערוץ, והמטרה שלי כרגע היא להגיע לאלף סאבים. גם בתיאור של הסרטון פה למטה יש לכם לינק לטיק טוק שלי ולאינסטגרם. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם יום מדהים ותמשיכו להתמיד בכל מה שאתם עושים.